בבקשה. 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 תודה. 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 כן. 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 לא. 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 איך אומרים? איך אומרים? איך אומרים? דבר לאט. דבר לאט. דבר לאט. תחזור על זה בבקשה. תחזור על זה בבקשה. תחזור על זה בבקשה. שוב. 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 מילה במילה. מילה במילה. מילה במילה. לאט. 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 מה אמרת? מה אמרת? מה אמרת? אני לא מבין. אני לא מבין. אני לא מבין. האם אתה מבין? האם אתה מבין? האם אתה מבין? מה זה אומר? מה זה אומר? מה זה אומר? אני לא יודע. אני לא יודע. אני לא יודע. האם אתה מדבר אנגלית? האם אתה מדבר אנגלית? האם אתה מדבר אנגלית? כן, קצת. כן, קצת. כן, קצת.